שלום, מכאן מתחיל המתחם המסחרי. משמאלי קופת חולים מכבי, המשך בניין של עיריית אשקלון. ברקע אתה רואה מרכז מסחרי עם קופת חולים מכבי. משמאל קניון גירון. לידו המבנה הזה שמוקם בניין בית המשפט. תחנה מרכזית. עיריית אשקלון, בניין של עיריית אשקלון עם מרכז חנויות. והמבנה שאני מתכוון אליו זה משמאל למבנה של עיריית אשקלון. חניה יש כאן בשפע. חברת חשמל בסמוך. כאן המתחם החדש של משרדים ומסחר שהולך ומוקם. אנחנו מדברים על מתחם שנמצא באזור הזה. בגודל של 400 עד 700 מטר. יש לידו רשת של חנות של עינות ביטן, במקביל אליה תחנה מרכזית ליד בית המשפט, חנות של מגה. ובאזור הזה נמצאים כ-50,000 תושבים, רק באזור הזה בלבד, מסביב. עכשיו לא רחוק מכאן האצטדיון כדורגל, ולא רחוק מכאן זה קריית האקדמיה עם המרכז המסחרי, ואזור משגשג ופורח מבחינה מסחרית. תודה על ההקשבה, להשתמע.